שלום. שלום. היי. היי. איך קוראים לך? נטע רד, נעים מאוד. נטע רד, מאיפה את? מתל אביב. בת? 34. נעים מאוד. נעים מאוד. ואת מתרגשת קצת לקראת היום הזה? אני מתרגשת מלא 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 לקראת היום הזה. אוקיי. ממש. כמה זמן את שרה? נצח נצחים וחצי, בערך 20 שנים. ולמה דווקא עכשיו? כי עכשיו מצאתי נקודה כזאת שאני בדיוק מזדקפת ומאמינה בעצמי ובא לי לעוף על זה. די, אפשר לשאול מה גרם לך להזדקף? ולמה היית כולה לפני? יש מלא תקופות בחיים שאתה פחות מאמין בעצמך ואתה יותר שם לעצמך, נגיד רגליים כשאתה ממש לא צריך ויותר חסר ביטחון, ועכשיו אני ההפך. אני כאילו הכי עם ביטחון. היה משהו שגרם לזה? היו כמה דברים שגרמו לזה, כן, אני כאילו נהייתי אימא בשנים האחרונות, ותודה. וחשבתי לעצמי שאם כאילו יוצאים כאלה דברים נחמדים ואופטימיים וטובים, אז אולי אני בסדר, ואולי שווה לי ללכת על זה. רק המסר שלך בעיניי חשוב, שישדרו את זה וזה מהמם בעיניי. זה הרעיון. ובסוף, אני לא יודעת איך את שרה, אבל בסוף, זה בכלל שאת מרגישה ככה, שאת נותנת לעצמך את ההזדמנות סוף סוף, זה שווה את הכל. תנקס. שיהיה לך המון בהצלחה. תודה, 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 תודה. ננשום עמוק והכל יהיה בסדר. יהיה. רק כמה דקות. יאללה, בהצלחה. איינגול שי אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו ממש כאן למטה.